שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סיפור מדהים מספר בראשית. והפעם אנחנו צוללים לאחד מסיפורי האהבה הכי מפורסמים שיש, אבל חכו, הוא מלא בהפתעות, תככים, וכל זה מתחיל ליד באר מים אחת פשוטה. אז תחשבו על זה רגע. איך יכול להיות שמפגש מקרי ליד באר מים, באמצע שום מקום, הופך להיות הרגע שמשנה את כל החיים של יעקב, ומתחיל סיפור של משפחה שתהפוך לעם שלם? בואו נגלה ביחד. אוקיי, אז בואו נדמיין את הסיטואציה. יעקב הולך המון זמן, הוא עייף מהדרך הארוכה, וסוף סוף הוא מגיע לארץ של המשפחה שלו, לחרן. הדבר הראשון שהוא רואה זה באר ומסביבה יושבים כמה רועי צאן. הוא ניגש לרועים ושואל אותם אם הם מכירים את דוד שלו, לבן. ונחשו מה קורה בדיוק באותו רגע? מגיעה רחל, הבת של לבן, עם כל הכבשים שלה. יעקב כל כך מתרגש לראות אותה, שפתאום הוא מקבל מין כוח על כזה. ניגש לאבן הענקית שסוגרת את הבאר, ומגלגל אותה לבדו. הכל כדי שהכבשים שלה יוכלו לשתות. איזה רושם ראשוני, אה? טוב, אז יעקב הולך עם רחל הביתה, פוגש את דוד שלו לבן כסיר, וגם את אחותה הגדולה של רחל, לאה. אבל מהרגע הראשון שיעקב ראה את רחל, זהו. הוא ידע, הלב שלו היה שייך רק לה. התורה מספרת לנו קצת על שתי האחיות. ללאה, הבכורה, היו עיניים רכות. אולי זה אומר שהיא הייתה קצת ביישנית, יותר עדינה, אבל רחל, התורה אומרת שהיא הייתה פשוט יפת תואר ויפת מראה. במילים פשוטות, היא הייתה יפהפייה. ויעקב, הוא התאהב בה ממבט לישון. ויעקב לא מבזבז זמן, הוא ניגש ללבן ועושה איתו עסקה. ותקשיבו טוב לעסקה הזאת, הוא מציע לעבוד בשביל לבן 7 שנים שלמות, וכל זה רק כדי לקבל רשות להתחתן עם רחל, הבת הקטנה. 7 שנים. זה המון זמן לעבוד, נכון? אבל אז התורה מספרת לנו משהו פשוט מדהים על השנים האלה. אוקיי, בואו נחשוב על זה. האהבה של יעקב לרחל הייתה כל כך חזקה, ש7 שנים של עבודה קשה הרגישו לו כמו כמה ימים. זה קצת כמו לחכות ליום הולדת או לחופש הגדול. הזמן פשוט טס כשחושבים על משהו טוב שמחכה לנו בסוף. וסוף סוף הרגע הגדול הגיע. 7 שנים נגמרו, יעקב עמד במילה שלו, עבד קשה, ועכשיו הוא מוכן ומזומן להתחתן עם אהבת חייו. לבן מארגן חגיגה ענקית. וואו, איזו מסיבה. הוא מזמין את כל אנשי העיר. יש אוכל, יש מוזיקה, הכל נראה פשוט מושלם. יעקב מתחתן באותו לילה, הכל טוב ויפה, אבל אז, כשהשמש עולה בבוקר, הוא פוקח את העיניים ומקבל את הפתעת חייו. כן, כן, מה ששמעתם, זו לא הייתה רחל, זו הייתה לאה. לבן פשוט רימה אותו. הוא החליף בין האחיות בלילה, ונתן ליעקב את לאה, האחות הגדולה, במקום את רחל. תארו לכם איזה הלם זה היה בשבילו בבוקר. יעקב כמובן רץ ישר ללבן. הוא כועס, הוא פגוע, והוא שואל אותו ישירות, למה רימית אותי? הרי עבדתי בשבילך 7 שנים שלמות, ביושר, בשביל רחל. וללבן יש תירוץ מוכן. הוא אומר, תראה, אצלנו יש מנהג כזה. חוק. הבת הגדולה תמיד חייבת להתחתן לפני הקטנה. מה אתם חושבים על התירוץ הזה? נשמע קצת חשוד, לא? אבל הסיפור לא נגמר פה. ממש לא. עכשיו לבן מציע הצעה חדשה. הצעה שהולכת להפוך את המשפחה של יעקב להרבה יותר מסובכת. אומר ליעקב, תשמע, אתה יכול להתחתן גם עם רחל, אין בעיה. אבל בתנאי שתעבוד בשבילי עוד 7 שנים. רגע, בוא נעשה חשבון מהר. 7 ועוד 7 זה 14 שנות עבודה? ומה יעקב עושה? הוא מסכים. הוא פשוט מסכים. אז עכשיו תראו מה המצב. הוא נשוי גם ללאה וגם לרחל. הוא אוהב את רחל יותר, מה שכמובן מאוד מעציב את לאה. ובנוסף להכל, הוא צריך לעבוד עוד 7 שנים תמימות. איזה סיפור. ודווקא מתוך כל הבלגן והעצב הזה במשפחה, מתחיל לקרות משהו באמת מדהים. והכל מתחיל עם לאה. הסיפור מספר לנו שאלוהים ראה את הצער של לאה, הוא ראה שהיא מרגישה לא אהובה, ולכן הוא העניק לה מתנה מיוחדת, היא הראשונה שיולדת בנים ליעקב. 4 בנים, אחד אחרי השני, בזמן שלרחל עדיין אין ילדים. ומה שמרתק במיוחד, זה להקשיב לשמות שהיא נותנת להם. זה ממש כמו לקרוא ביומן הסודי שלה. לראשונה, היא קוראת ראובן, כי ראה ה' בעוני, כלומר, אלוהים ראה את הסבל שלי. לשני, שמעון, כי שמע ה' כי שנואה אנוכי. אחר כך לוי, בתקווה שעכשיו בעלה סוף סוף יתחבר אליה. ובסוף, בבן הרביעי, יהודה, היא אומרת הפעם אודה את השם. היא מוצאת סיבה משלה להודות, בלי קשר לכל השאר. אז אנחנו מסיימים עם השאלה הזאת למחשבה.
איך מתוך סיפור כל כך מורכב, מלא באהבה, ברמאות וגם בעצב, נולדה בסופו של דבר משפחה שהפכה לעם שלם. זה מראה לנו שלפעמים, גם מההתחלות הכי קשות ומסובכות, יכולים לצמוח דברים עצומים. וזה כמובן רק הפרק הראשון בסיפור המדהים של 12 שבטי ישראל.